מה זה הסרט הזה? סרט סיני. שמתי לב. היא מתפשטת, אסור לך להסתכל. תסתכל אתה. נו, באמת, אסור לך לראות סרטים כאלה, מה אבא שלך יגיד? בסדר, הם גויים. מותר. את יודעת שבימי הביניים בסין, נשים היו צריכות ניסיון מיני לפני החתונה. באמת? כן, הם היו שוכבות עם גברים זרים שהגיעו לסין רק בשביל ללמוד על יחסי מין ולהשתפר. חבל שאני לא סינית. בטח היית מת לטייל בסין של ימי הביניים, לא? לא הייתי מתנגד. תגידי, איפה זה באמת כתוב בתורה שאסור קיים יחסים לפני החתונה? בתורה זה לא כתוב, זה מדרבנן, זה לא מהתורה. לא הבנתי. בתורה לא כתוב שאסור, אבל יש איסור חמור על משכב עם אישה נידה. אוקיי. אישה נידה זאת אישה שלא טבלה במקווה. אני יודע מה זה אישה נידה. וחז"ל פסקו שעד שאישה לא מתחתנת, אסור לה לטבול במקווה. אוקיי, הבנתי. זה מין תרגיל כזה כדי להכריח אותך להתחתן. משהו כזה. את יודעת שמסתכלים עלייך טוב טוב, יש בך משהו קצת סיני.